שלום לכולם, זה סרטון עדכון ממש קצר, שבעצם אני רוצה, יש לי רעיון לסדרה חדשה שאני עדיין לא יכול להתחיל אותה בגלל שאני צריך בשביל האוזניות, ככה שאני ממש עומד לקבל בקרוב. אז הסרטון הבא שתראו כנראה יהיה מהסדרה הזו, כי פשוט הבנתי, נכון, קומנטרים הולכים טוב, רוב הערוצים בישראל הם ערוצים של קומנטרי, כמו לדוגמה פיקסטורה וכל הערוצים הגדולים שבאמת עושים קומנטרי וכל אלה והם מצליחים והכל. רציתי גם לעשות, כאילו, אני אעשה קומנטרים, אבל יש משהו שאני פשוט רוצה לעשות, יש סדרה שאני רוצה לעשות בערוץ, אז אני בשבילה נצטרך את האוזניות שאני אמור לקבל אותה ממש בקרוב. אז כן, זה סרטון עדכון ממש קצר, וכנראה כמו שאמרתי הסרטון הבא יהיה סרטון שהוא בעצם מהסדרה הזו. אז מקווה שנהנתם ויאללה ביי.